שלום, כאן יאיר חותם, Sales Engineer בחברת OPSWAT. והיום אני רוצה לדבר איתכם על אחת היכולות המשמעותיות ביותר של MetaDefender Core, יכולת ה-API. ה-API מאפשר לנו להשתמש בסריקה של MetaDefender Core כחלק מהאפליקציה שלנו, או אוטומציה שלנו, או צורת העבודה שלנו. כדי להדגים את ה-API, אני הולך להשתמש ב-MetaDefender Core, שכפי שניתן לראות פתוח לי כרגע בתוך הדפדפן, הותקן אצלי לוקלית, ואני ניגש אליו ב-localhost על פורט 8008. ופוסטמן, כלי נפוץ בתעשייה, כדי לעשות דיבאגינג, או כדי ללמוד, או כדי לבדוק מצבי קיצון של API'ים. בצד שמאל אתם יכולים לראות שיש לי קולקשן, או אוסף בעברית, שקוראים לו Core V4 Collection. Collection זה זמין לכולם באונליין הלפ שלנו, onlinehelp.opswat.com, והוא מכיל קריאות עבור שרת ה-MetaDefender Core שלנו. אני הולך להשתמש עכשיו בקריאה בשם Analyze File. קריאה זו בעצם מעלה קובץ ל-MetaDefender Core, לסריקה, זה כל מה שהיא עושה. אני הכנסתי לבאדי שלה כביינרי קובץ בשם opswatcdrdemo.xlsm. קובץ זה יאפשר לנו לראות את יכולות ה-CDR. אני הולך לשלוח עכשיו את הבקשה. קיבלתי חזרה Data ID. Data ID הוא בעצם המזהה של אותה העלאה בתוך ה-MetaDefender Core. מה אני עושה בעצם עם ה-Data ID הזה? אני הולך ל-Fetch Analysis Result, וכאן הוא כבר מוכנס אוטומטית. שולח את הקריאה, והופ, קיבלנו תשובה מהשרת לגבי אותה סריקה שביצענו. אנחנו יכולים לראות שכאן, תחת Scan All Result, שזה בעצם שקלול התשובות, קיבלנו No Threat Detected. והסיבה היא שהקובץ הזה הוא לא malicious, רק יש בתוכו תוספים מסוימים או חלקים מסוימים שאנחנו רוצים להשמיט כחלק מתהליך ההשטחה שאנחנו מעבירים אותו. אז אנחנו יכולים לראות כאן ממש לפרטי פרטים את כל הקבצים שחולצו מתוכו, ואם אנחנו נרד עוד למטה אנחנו נוכל להתחיל להסתכל על תהליך ה-CDR שזה עבר. אנחנו יכולים לראות שהוסרו 4 מקרואים, 3 external sheets, איזה text file עבר סניטיזציה וכן הלאה. התשובות שאנחנו מקבלים שם ב-API מקבילות גם למשהו שניתן לראות כאן בממשק ניהול ה-Webby. אנחנו יכולים לראות שגם כאן 4 מקרואים הוסרו, 3 external sheets, text file עבר סניטיזציה. אבל היתרון שיש לנו בעצם בשימוש ב-API הוא שהתהליך הזה מאפשר לנו לבצע אוטומציה, לתכנת סביב התשובות שאנחנו מקבלים משרת הקור. דבר נוסף שאפשר לעשות עם ה-API זה להוריד את הקובץ המושטח. אז אני הולך להשתמש בקריאה בשם Download Sanitized Files. אני הולך להכניס את אותו Data ID שקיבלתי מקודם כאשר העליתי את הסריקה, וקיבלתי תשובה. התשובה הזאת היא בעצם binary. אני בעצם לא יכול לקרוא את זה ולהשתמש בזה כטקסט. מה שאני כן יכול לעשות, לעשות Save Response, Save as a file, Save to a file, ואנחנו נקבל בעצם קובץ XLSM שהוא הגרסה המושטחת של אותו הקובץ. אז אני הולך עכשיו אליו, רק רגע, והנה הגרסה המושטחת של אותו הקובץ שהעליתי. אנחנו יכולים לראות שלינקים הוסרו, מקרואים הוסרו, התמונות האלה וה-PDF הזה וה-ZIP הזה והטקסט הזה כולם עברו סניטיזציה. ככה משתמשים ב-API שלנו. זה ה-added value של MetaDefender Core.
בתור מוצר סריקת אנטיווירוס וסריקת קבצים.